אז אני אציג את עצמי בקצרה, אני אורן אוברמן, אני המנכ״ל ואחד המייסדים של חברת קיימה. אנחנו עובדים עם הממשלה, עם ממשלות וספציפית עם הממשלה בישראל, וספציפית עוד יותר עם משרד האוצר ואגף תקציבים בו. ואנחנו מנסים לעזור למשרד האוצר ולמשרדים אחרים לחשוב על הבעיות שמולם בדרכים אחרות, בחדשות נוספות. כמו שאתם יכולים לנחש, רובם שם כלכלנים. וזה לא שכלכלנים לא מבינים את המציאות נכון, הם לא מבינים את המציאות נכון. ומה שאנחנו, ומה שמידע מבחוץ ומחקר שנעשה בטח ב-50 שנה האחרונות על איך בני אדם חושבים ותופסים את המציאות, יכול לעזור לנו להבין יותר טוב איך לעשות מדיניות אפקטיבית. אז אנחנו נדבר על זה קצת היום. אני רוצה להגיד משהו מעניין שראיתי כאן בפאנל ועל הבמה, אז היה פה אביגדור ליברמן, שלדעתי אחד מטובי מומחי תורת המשחקים בטח בישראל, והיו כאן אנשים אחרים, וליברמן היה קצת במין אנטי, מין הניגוד של שאר האנשים שיושבים בחדר. הוא הפוליטיקאי היצרי הרגשי, וכולנו פה אנשים רציניים שחושבים רציונליים והגיוניים, והוא חי בתוך עולם פוליטי כאוטי, ואנחנו חיים בתוך עולם מסודר שעושה שכל. שמה שאני רוצה להגיד בגדול זה שאנחנו חיים בדיוק באותו עולם, אנחנו בדיוק אותו סוג של אנשים. אצל כולנו רגש מתערבב עם הכל. אין רציונל אמיתי טהור, אולי אצל מחשבים. וחלק מהעבודה שלנו היא לחשוף את הדרך הזו שבה אנשים חושבים, שמי שמקבל את ההחלטות החשובות במדינה יוכל לעשות את זה טוב יותר. קצת על הבעיות שאנחנו עובדים עליהן, איך להקל את בעיית הפקקים, כמו שאתם רואים את זה פתרנו, מאחורינו. איך להניע יותר בנות לשקול מקצועות ריאליים. במדעי המחשב 70% זה בנים, לאורך כל הדרך, כולל בצבא, ואחר כך הם 20%. איך לצמצם נשירה של אוכלוסיות חלשות ממוסדות לימוד, איך לצמצם כלכלה שחורה, ועל חלק מזה אני אדבר. אז אני רוצה להתחיל, יש לי בסך הכל 10 דקות, אולי קצת פחות עכשיו, אז אני רוצה לקחת כמה שיעורים שלמדנו בדרך על בני אדם. אז אחת ההחלטות שלנו הרבה פחות רציונליות ממה שנדמה לנו. אני אתן לכם סיפור אחד לדוגמה. זה פרויקט שעשינו בשיתוף קופת חולים כללית, הוא פורסם לא מזמן בעיתונות. זה גם פרויקט של אגף תקציבים באוצר. ומה שניסינו להבין שם זה למה אנשים קובעים תור לרופא ולא מגיעים. בערך רבע, בין רבע לשליש מהאנשים לא מגיעים. שהדבר הזה אומר ש... רק שתבינו על כמה המצב הזה משונה, אנשים קובעים תור לניתוח. יש שם מנתח, אחיות, מרדימים, צוות רפואי שלם, ופשוט לא מגיעים, והצוות הזה נאלץ לחכות להם לפחות 20 דקות. הדבר הזה מייצר חוסר יעילות עצום במערכת. משרד האוצר שם 800 מיליון שקל שנה שעברה ברפורמת קיצור התורים בשביל לשפר את המצב, ולא הרבה קרה. ואנחנו הגשנו לבעיה בדרך אחרת, אמרנו, יש מערכות תזכורות שמזכירות לאנשים את התור שלהם, אולי נצא להשתלט על המערכת הזאת, זאת להבין, אולי אפשר לדחוף אותם להגיע לתור. אז קודם כל שאלנו המון אנשים למה הם לא הגיעו, אז כולם אומרים אותו דבר, יכולים לנחש, שכחנו, אבל דברים אחרים מוזר הם לא שוכחים כל כך בקלות. אז ניסינו לבדוק מה אפשר לעשות בשביל לדחוף אותם לא לשכוח. עשינו בניסויים כללית, התחלנו עם 6,000 מבדקים, ואחר כך הגענו ל-162,000 מבוטחי כללית. ומה שעשינו, ניסינו, יש לנו שיטה שנקראת RCT, זה לא לנו, זה למדע באופן רחב, היא אומרת אנחנו מנסים גרסאות שונות של התערבויות, ומחלקים אותם בין קבוצות שונות באופן רנדומלי, ובודקים מה קורה בכל קבוצה כזו. והכל כמובן בהשוואה לקבוצת ביקורת. ומה שניסינו זה לבדוק גרסאות שונות של תזכורות. והתזכורות האלה משתמשות בכלים מעולם הכלכלה ההתנהגותית. למשל, השפעה חברתית. שאנחנו יודעים שאנשים מאוד רוצים לעשות מה שאנשים אחרים עושים. ואם נזכיר להם שאנשים אחרים מגיעים לתור שלהם, או לפחות מבטלים, כמו שאתם רואים בקבוצה האחרונה, אז אולי הם יעשו, אולי הם יגיעו. דבר אחר שבדקנו, אם נזכיר להם שבן אדם נמצא בקצה, למשל, היי זה ליאור מבית החולים, רציתי להזכיר את התור שקבענו, האם זה ישפיע עליהם. באנגליה מצאנו ששיטות דומות, למשל סביב כסף, עוזרות. למשל, אם אנחנו אומרים לאנשים, שימו לב, התור שלכם עולה למערכת הבריאות 200 שקל, על האנגלים זה משפיע, על הישראלים בדרכים זה משפיע? ממש, ממש לא. אלה כדי להורד להם מהכיס באופן אישי. ובדקנו תזכורות מבוססות רגש. למשל, המשפחה שלך הייתה שמחה שאתה דואג לבריאותך, או מישהו אחר צריך את התור שלך, ואם לא תגיע אתה לוקח לו אותו. אני רוצה לנחש לגבי עלות התור בהצבעה, כמה היה אפקטיבי? אני רואה מעט מאוד. כמה אתם חושבים שההשפעה החברתית עוזרת? ישראלים הולכים, הם עדריים מאוד. מי חושב שרגשי עובד? זה, יש הרבה נמנעים. אוקיי.
אז איזה נוסח השפיע? אז אנחנו בעיה כמו שני דברים. אחד, בדיקה לביטול. כלומר, אנשים שמודיעים שהם לא יכולים להגיע, שזה גם טוב, אבל זה לא מושלם. היינו הכי שמחים שהם יגיעו לתור שלהם. אז מה שאנחנו רוצים זה שהנוסח הרגשי הצליח להעלות ב-50% את שיעור הביטולים, שזה נהדר, לפחות אנחנו יודעים שהם לא הולכים להגיע. אבל עוד יותר מעניין, ובניסוי הסופי זה היה אפילו הרבה יותר קיצוני, הניסוח הרגשי גרם להפחתה של 30% ובחלק מהמקרים, בחלק מהמרפאות, 40% ומשהו בכמות ה-No-Show. Okay? שתבינו, על פי נתוני קופת חולים כללית, הם חסכו כבר השנה 400,000 ימי המתנה לתורים, ואנחנו מדברים על חיסכון של מאות מיליונים למשק, זו הכתבה שפורסמה בדה-מרקר, ואנחנו מדברים על ניסוח של SMS, אוקיי? אף אחד לא מנחש שזה יהיה כל כך אפקטיבי, ואני רוצה לקחת מזה איזה שיעור שלמדנו כולנו, אז אחד, וזה לא קשור מבחינתי לא לדירקטוריונים ולא לעצמאות, אלא מין משהו אנושי מאוד בסיסי, שקל להשפיע על ההחלטות שלנו באמצעות בחירת מילים. האם רגש מעורב, האם יש איזה דיסוננס ערכי, האם אני רואה את עצמי כבן אדם אחר מכפי שההצבעה שלי מייצגת, מכפי שההחלטה שלי מייצגת, ונזק שקל לדמיין. למה נזק שקל לדמיין כל כך חשוב? כי לקוסמטיקאית או לקוסמטיקאי או למאמן כושר האישי אנחנו לא היינו מבריזים. כי אנחנו יכולים לדמיין, או רובנו לא היינו מבריזים, גם כי זה עולה לנו כסף, וגם כי אנחנו יכולים לדמיין אותו מאוכזב שלא הגענו. קופת חולים, לא יודע, קשה לדמיין את זה. לדמיין בן אדם אחר שנפגע מזה הרבה יותר קל לדמיין, ולכן אנשים מגיבים מאוד אחרת. שתיים, אנשים רוצים לקבל החלטות, אבל הם רוצים לקבל החלטות קלות, ועדיף שמישהו אחר כבר קיבל בשבילם. לפרופסור דניאל קהלמן יש משפט יפה על זה, הוא אומר שכמו חתולים, חתולים יכולים לשחות, אבל ממש ישמחו להימנע מזה, וכך גם בני אדם לגבי ההחלטות. אם אין ברירה אנחנו מקבלים, אבל אנחנו נדחה את הרגע הזה כמה שאפשר. זו המצגת שמוצגת פחות או יותר בכל הרצאה לכלכלה התנהגותית בעולם. היא מדברת על תורמי איברים, ומה שאתם יכולים לראות שם זה שיש בעצם שתי קבוצות. קבוצה אחת של מדינות שתורמות המון, כמעט כולם תורמים, ועוד קבוצה שאף אחד לא תורם, או כמעט אף אחד. ישראל נמצאת בקבוצה השנייה. והסיבה היא opt-in, opt-out, אוקיי? מה ההבדל? אין פה עניינים תרבותיים. גרמניה ואוסטריה נמצאים בקבוצות אחרות לגמרי, זה לא עניין תרבותי, ויש עוד גרף הרבה יותר רחב של זה שמראה כמה זה קיצוני. מה זה opt-in, opt-out? זה אומר, אם הברירת מחדל היא לתרום את האיברים, כמעט כולם תורמים. אם אני צריך לצאת מהרשימה, או להיכנס במיוחד לרשימה שתורמי האיברים, פתאום זה נהיה עניין מאוד גדול. למה זה? כי אנחנו פשוט, לא שאנחנו, יש לנו דעה מאוד נחרצת לגבי האיברים שלנו אחרי מותנו, פשוט אנחנו לא רוצים להתעסק בזה, אוקיי? ואנחנו פשוט רוצים לזרום ממה שהמדינה החליטה בשבילנו, זה הרבה יותר קל. אז אני אתן לכם כמה דוגמאות על שימוש במנגנונים האלה בפרויקטים שלנו. אחד מהם עשינו עם רשות המיסים ואגף תקציבים. ניסינו, יש 100 מיליארד שקל בשנה של כסף מזומן שמגיע דרך כספומטים ומחלחל את דרכו למקומות לא לגיטימיים, חלקו לפחות. ואנחנו רוצים עכשיו איך לצמצם אותו. אז אפשר לעשות רגולציה מסובכת, אפשר למסות, אפשר זה, ואולי אפשר פשוט לשחק עם הממשק של הכספומטים. וזה מה שניסינו לעשות. השתמשנו בכל מיני כלים. למשל, עיגון. כמו שאתם יודעים, עיגון זה כלי מאוד חשוב. אם אתם עושים מסע ומתן על שכר למשל, הסכום הראשון שנזרק על השולחן, יש לו הרבה מאוד משמעות. וחשבנו מה יקרה אם למשל, במקום 200, 400, 600, 800, 1,200, הסכומים יהיו 50, 150, 200 ואחר. מעניין. או למשל, מה יקרה אם תהיה ברירת מחדל? תחשבו כמה זה מטופש, שאנחנו נמליץ על סכום מסוים ונסמן אותה כאילו כבר הוא נבחר, אוקיי? נגיד 200 שקל, זו ההמלצה של הכספומט הזה. האם זה ישפיע על מישהו? ניסינו אינפורמציה, למשל כתבנו הודעה גדולה, שימו לב, כסף מזומן עלול להתגלגל לשימוש בטרור ולעבריינות, וזה כמובן העלה את כמות הכסף שיוצאו מהכספומטים האלה. ובדקנו את הדבר שכל כלכלן היה אומר לעשות, בואו נתמרץ אותם, למשוך פחות, נעשה עמלה דיפרנציאלית. אתה מושך יותר, אתה משלם יותר. מה השפיע הכי הרבה? אז בואו תראו עוד כמה. אז קודם כל ככה נראה כפתור, בלי העמלה שם, ככה נראה כפתור מומלץ. שימו לב כמה זה אידיוטי. כמה הוא השפיע? אז ככה, הצלחנו לצמצם בתנאי הזהב, תנאי האופטימלי, ב-50% את גובה המשיכה. אני מזכיר, מדובר ב-100 מיליארד שקל בשנה של תקציב מכספומטים. לא צריך 50% בשביל לצמצם את הדרמטי. ושתיים, מספיק היה לשנות את סכומי המשיכה ואת ברירת המחדל בשביל לקבל כמעט את כל האפקט. בלי לגעת בשום דבר נוסף, כלומר רק הממשק.
ככל שעובר הזמן, תגידו, אנשים יתרגלו, אנשים יתרגלו למשוך פחות ככל שהזמן עובר, והניסוי הזה עכשיו נעשה להרבה מאוד כספומטים בלייב. למה ברירת המחדל היא כל כך חזקה? אז פעם שיצא נטפליקס, מי מכם משתמש בנטפליקס? אז פעם שיצא נטפליקס, אנשים צפו בממוצע בין פרק לפרק וחצי. בנקודה מסוימת בזמן, אנשים עברו לצפות בממוצע בארבעה פרקים ברצף. אוקיי? מה קרה? אז קרה דבר אחד מעניין, אני מוסיף פיצ'ר שאומר שהברירת מחדל היא להמשיך לראות. אוקיי? תוך כדי שאתה רואה את הפרק, קופץ לך חלון, מתחיל לספור לך את הזמן. הפרק הבא כבר התחיל, וברירת המחדל היא להמשיך. אתה צריך ממש לבטל פיזית את הצפייה הזאת. מה תגיד, אנשים לא אינטליגנטים, לא יודעים שמחר יש יום עבודה? אז מסתבר שאם נטפליקס אומר, רוב האנשים אומרים, טוב, כנראה שהוא יודע מה הוא אומר, ואני צריך להמשיך לראות. וזה אכן מה שרוב האנשים עושים, עד שהם מתעלפים מעייפות. אני אתן לכם שלוש דוגמאות מעניינות לעוצמה. דיברנו עד עכשיו על מוטיבציה, כלומר כמה קל לגרום לאנשים לעשות משהו. עכשיו אני אדבר על הצד ההפוך. אם אני רוצה להקשות על משהו, כמה קל לעשות את זה. אבל יש פה שלושה, כמה דקות יש לי עוד? יופי. אז אני אתן לכם עוד כמה דוגמאות יפות מהעולם. אז אחד הוא מגרמניה של שנות ה-80. הרגולטורים החליטו שהם רוצים לצמצם את כמות נפגעי הראש בתאונות אופנועים. והטילו חובה חדשה לחבוש קסדה, ואם תופסים אותך בלי קסדה, אתה גם חוטף קנס גדול, פעם שנייה שוללים לך את הרישיון, פתיחת סנקציה. מה אתם חושבים שקרה מיד שאחרי יצא החוק לכמות נפגעי הראש? הצטמצמה, היא אכן משהו כמו 10%, אבל הייתה תופעת לוואי מוזרה, ממש בשנה אחת, כמות הגנבות של אופנועים הצטמצמה, נחתכה בבת אחת, בשנה אחת, ביותר מ-60%. עכשיו, המשטרה מנסה לעשות מהלכים כאלה הסברתיים שנים, ושום דבר קרוב לזה בכלל לא קרה, והדבר הזה שוחזר במקומות שונים בעולם. מה קרה? מסתבר שאתה רוצה לגנוב אופנוע, בחלק מהמקרים זה ספונטני, אתה מזהה הזדמנות ואתה גונב, אבל להסתובב עם קסדה כוללת יותר מדי טרחה בשביל הרבה מאוד אנשים. ועכשיו, זה לא שכמות הגנבות של רכבים אחרים עלתה, פשוט אנשים המשיכו במוטב ולא נהיו גנבים, בעקבות יש פתאום קשה מדי לגנוב אופנוע, אוקיי? סיפור שלי הוא משנות ה-60, הדרך ההתאבדות הנפוצה ביותר באנגליה היא להכניס את הראש לתוך תנורי גז, תוך משהו כמו 20 דקות אתה זל, מאוד אפקטיבי, בלי כאב כמעט, יש להם את הגז הרעיל הזה בפנים, היה מאוד אפקטיבי, וכמעט בבת אחת ב-62-63, מספר המתאבדים באנגליה באופן כללי הצטמצם דרמטי, וספציפית באמצעות תנורי גז, בעלות גז, כמעט נעלם. מה קרה? אז בהתחלה חשבו שמשרד החינוך היה לו מהלך מאוד יוצא דופן של חינוך שוק, והוא לקח את כל הקרדיט, אבל כמובן שזה לא היה הסיפור. מישהו מהאקדמיה מצא סיפור אחר לגמרי, מסתבר שנמצאה שנה לפני מרווץ גז מדהים לחופי בריטניה, והגז הזה היה עני מאוד בפחמן חד-חמצני, החומר הרעיל, ומה שקרה זה שעכשיו אם היית רוצה להתאבד עם תנור גז, היית צריך שעה וחצי להיות עם הראש בתוך התנור, והרבה אנשים חשבו על עצמם, אוקיי, זה אופציה לא רעה, אבל שעה וחצי זה פשוט יותר מדי היום בשביל לעשות. המשיכו בחיים ופשוט לא התאבדו, אוקיי? בשנות ה-90, כמובן שהם מצאו דרכים אחרות אחרי כמה שנים, בשנות ה-90 באנגליה, השיטת ההתאבדות הנפוצה החדשה הייתה באמצעות משככי כאבים. מה הם עשו? זה הטריק שמתי שמישהו גילה והפך להיות מאוד פופולרי. יש אותם בתערובת, אתה בולע קופסה שלמה, אתה מקווה שלא יתפסו אותך ולא ינקו לך את הקיבה, ואז אתה מת בבוקר למחרת בלי כאבים. הגיע הרגולטור ואמר מה אנחנו עושים, והוא העביר את הרגולציה שוב, את הכדורים האלה תבליות. אז עכשיו צריך להוציא כדור-כדור בשביל... כמובן שהשיטה הזאת נעלמה מהעולם כמעט מיד. פשוט יותר מדי עבודה בשביל להתאבד. זה ממש דומה לדברים אחרים, כמו למשל לבטל מנוי. לאיזה אפליקציה, או לאיזה שירות, או לאיזה עיתון, כולנו רוצים לעשות את זה, אבל לא היום, יותר מדי עבודה. מה למדנו? חיכוך נמוך מייצר העדפה, אני שוב לא מדבר על דירקטוריונים בכלל, רק על טבע אנושי, חיכוך נמוך מייצר העדפה, וחיכוך גבוה מייצר דחייה. כלומר, אם יש המון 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 התעסקות בזה, אני פשוט לא אעשה את זה או לא אעשה את זה היום, ואם זה קל, אני אפילו די אוהב את זה. האופציה הזאת נשמעת לי כמו אופציה לא רע, אולי אני אאמץ אותה. שלוש אנשים אוהבים להרוויח, אבל הם עוד הרבה יותר שונאים להפסיד, והרוב המחקר מראה שאנחנו מדברים פה על פער של בערך פי שתיים. כלומר, אנשים שונאים פי שתיים להפסיד מאשר שהם אוהבים להרוויח. אז כולנו מכירים את זה מאתרי תיירות, או אתרים לקניית לטיסות או למלונות. אז דרך הבעיה שאני עברתי, לקחתי את זה מכמה ימים מהאינטרנט, אבל יש דוגמאות אחרות שכולנו מכירים. למשל, הדוגמה הקלאסית היא בבוקינג.קום. נסו להיכנס לשם ולהזמין לעוד שנה
חופשה לאן שהוא, לא משנה כמה המקום נידח, אתם תרגישו כאילו יורים עליכם. אוקיי, יהיה פה הודעות, שימו לב מה יש פה על המסך. התוצאה הראשונה היא 8:30, אין לנו זמינות במקום אירוח זה בתאריכים אלה. אוקיי, זה הראשונה. השנייה כבר עולה 19,000 שקל, ושימו לב, היא כבר 6.8, ונותרו עוד 6 מקומות. שימו לב, יורים עליי ממש. אני ממשיך. פספסתם את זה על האמצע, את האחים שלכם פופולריים, אז לו לנו, תבדקו את החלופות, שוב פעם יד אחרי, וזה ב-6.8 הציון, וזה ממשיך וזה ממשיך. הנה, הנה אופציה אחת שאולי היא ריאלית, אבל יש 3 אנשים נוספים שחיפשו את התאריכים האלה ב-10 דקות האחרונות. לפעמים אני נכנס למלון היחיד שנראה רלוונטי, וכבר 10 אנשים צופים בו, אוקיי? זה ממש... עכשיו כולם יודעים שעובדים עלינו, אבל עדיין זה עובד מאוד מאוד טוב, אחרת הם לא היו עושים את זה. בצדק. בצדק, אנחנו מבינים כמה הדבר הזה אפקטיבי, כי אנחנו שונאים להפסיד, ואנחנו חוששים מלהחמיץ הזדמנות. תחשבו בישיבות ממוצעות כמה הכלי הזה אפקטיבי, האיום הזה שתוחמץ הזדמנות, למרות שכולנו יודעים שזה לא באמת הזדמנות שנחמיץ. אגב, תנסו להיכנס לאתרים האלה דרך מין בראוזר כזה של אנונימי, מה שמכונה מצב פורנו, ומיד תראו שהם קבלים הצעות אחרות לגמרי, אוקיי? אין לי שום דבר רע להגיד על מחיר למשתכן, אני רק אספר שיש לי חברים שגרים בתל אביב כל חייהם וקנו דירה בגדרה בגלל שהם לא רצו להחמיץ הזדמנות, ועכשיו הם חושבים לעצמם מה הם יעשו עם הדירה הזו בגדרה. והכלי הזה שוב מאוד מאוד אפקטיבי, כי אני לא יודע אם אני רוצה דירה בגדרה, אבל אני לפספס הזדמנות לדירה במחיר טוב, אני בטוח לא אפספס, ואף אחד לא חושב על המחיר האלטרנטיבי. אחד הדברים שניסו באנגליה, מנסים באנגליה כבר כמה שנים ועובד נפלא, ואולי נעשה גם בישראל. יש את הסיפור של קנסות, אתם חוטפים קנס, אנחנו ממש עשינו עבודה על זה. מה קורה לקנס, נגיד נסיעה במהירות מוגזמת, או לעבור באדום, מה קורה לקנס הזה? אז אתם מקבלים אותו, הוא עובר למושב ליד, עובר למקרד, ומשם הולך לפח. ורוב האנשים מחכים לסיבוב הבא שלו, אולי הוא לא יגיע, ובסיבוב הבא הוא תמיד מגיע, והוא מגיע עם קנסות. וזה לא טוב לאף אחד, אולי קצת טוב לממשלה, אבל בעיקר לא טוב לאנשים. ומה שאנחנו רוצים לחשוב זה אם אפשר למנוע מהאנשים את הסבל הזה. ולמשל, אחד הדברים שעשו באנגליה יפה, אתה מקבל את הקנס, ואם אתה משלם אותו תוך זמן מה, אתה מקבל הנחה. פתאום כולם משלמים במקום. אנשים שלא רוצים להחמיץ את ההנחה. מה אני רוצה להגיד? אנשים התאמצו מאוד לא להפסיד, והמוטיבציה לאי-הפסד תתפוס משקל לא פרופורציונלי במערך שיקולי ההחלטה שלהם. והדבר הזה הוא דרמה. כלומר, אם אנחנו יודעים להשתמש בו ויודעים איך אחרים משתמשים בו, כמקבלי החלטות אנחנו יכולים לעשות עבודה הרבה יותר טובה. יש לי עוד דקה, פחות? עברתי כבר? עברתי. אז אני טוב, אז אני אגלוב עוד חצי דקה, אני אספר לכם על עבודה שעשינו ולא נצא פה במצגת. אז עבודה עשתה איך לגרום ליותר אנשים לשקול את האופציה של קבורה בקומות במקום בקבורת שדה. משהו לכאורה ממש לא רציונלי, אנשים לא צריכים להיות אכפת להם איפה הם נקברים. ומסתבר שישראלים ממש לא רוצים להיקבר בקומות, וניסינו לבדוק למה, ניסינו לשנות את הנקודה של קבלת ההחלטה. אולי יהיה אכפת לי, אולי בחיים, אם אני אקבל את ההחלטה הזאת עבור עצמי, יהיה לי יותר קל לבחור בקומות מאשר בשדה. אז זה לא מה שקורה. ניסינו המון המון דברים, למשל ניסינו לראות אם אנחנו לעודד אותם לחשוב על קומות, אם ניתן להם אלטרנטיבה גרועה יותר. אז מה עשינו? אמרנו, יש שם כמה אופציות. יש קבורה בקומות, יש קבורת שדה רגילה, ויש קבורה בעמידה, שזה ממש לא נוח. וחשבנו שאולי זה יסיט יותר אנשים לבחור בקבורה בקומות, אז זה לא מה שקרה, להפך. עכשיו היה שתי קטגוריות, קבורת שדה והקבורות המוזרות האלה שאני לא רוצה, אז זה לא עזר, אבל ניסינו משהו אחר, והצגנו להם את המציאות כמו שהיא, אבל בפריימינג אחר. אמרנו להם, יש שתי אפשרויות בעצם. אפשרות אחת זה להיקבר קבורת שדה, אבל לבד, כי אין מקום, ולא בטוח שיהיה למשפחה שלכם מקום ליד, או קבורה בקומות, אבל עם כל המשפחה שלכם. פתאום 70% מהאנשים רוצים להיקבר בקומות. אני רוצה להגיד משהו רחב, אנשים הם יותר פוליטיקאים ממה שאתם חושבים, יצריים ולא רציונליים, אמרתם טייס אוטומטי, רובם על טייס אוטומטי כל הזמן, ואנחנו צריכים להבין את זה שאנחנו קבלים החלטות עבור עצמנו, וגם כשאנחנו חלק מקבלת החלטות גדולה יותר. תודה רבה.